מישן אדיטור ב-DCS, והפעם נושאת מטוסים. כשעושים נושאת מטוסים, נלחץ על הספינה פה, על ה-Unit, נחפש כל מה שכתוב עליו CVN, כל אלה. חוץ מ-74, כל הנושאת מטוסים האלה זה סופר קרייר. אני אשים את 74, את הסטניס. אשים על המים, על הים. ניתן לה שם, סיבן 74, שם נחמד. יוניט נאם גם, נאם פה, גם. מהירות 15 קשר, כבר נחזור לזה. תדר, שפונים אליה 231. נרשום את זה בבריפינג, רשמתי מראש. נגדיר תא כאן. שם לתא כאן ונשייך את זה ליוניט. נגדיר גם ICLS. שם ונשייך את זה ליוניט ICLS2. כמובן נשים את זה בבריפינג. עכשיו לגבי הרוח, אנחנו צריכים שבהמראה שיהיה לפחות 20 או 30 קשר למטוסים שיוכלו להמריא בבטחה. אז אני שמתי 15 קשר, שים כיוון, שתשוט צפונה, לפחות 4 שעות בשביל המשימה, ונוסיף רוח של 10 קשר מול 10 קשר. נוודא שהכל נכון. זהו.